המקום החדש הזה, בזכות ראשי הישיבה, כמו שכתוב, אל תהיה גולה למקום תורה, כי פה זה לא גלות, זה מקום תורה אותו דבר. אם כן, מה הדין בין הזמנים? תשובה, אין לזה מקור. כתוב, וגית בו יומם ולילה, נקודה. הוא כבר כעס על זה, המהר"ל, והשל"א על זה. בגמרא, ברכות, למד עמוד ב', הרב אמר לתלמידים, אל תבוא אליי בימי תשרי וניסן. למה? זה הסוגיה של פרנסה. הוא צריך לפרנס את אשתו ואת ילדיו. לכן, חודש ניסן וחודש תשרי הוא עובד כדי לפרנס לכל השנה. למה דווקא תשרי וניסן? כי ממילא, בו זאת ההזדמנות, חגים, הוא מבקר את המשפחה, ולא חדש לימודים מלא, אז בבת אחת הוא נמצא עם המשפחה, ובבת אחת הוא מפרנס. חודש אב לא מוזכר בגמרא. במה דברים אמורים? מי שצריך לפרנס. אבל מי שבין הזמנים הוא לא עובד, כי הוא לא עובד, או כי אסור לו לעבוד בגלל ש... לא יודע בגלל מה, בגלל שהוא לא היה בצבא, או בגלל שהוא תלמיד ישיבה, או בגלל כל מיני דברים. אז אין סיבה לא ללמוד. אבל אומרים, אבל אדם צריך להתאוורר. ודאי צריך להתאוורר. קצת עברור, חלון. אבל לא בגלל שצריך להתאוורר, נפיל עכשיו כל הקירות. אדם יתאוורר. חודש ניסן, חודש תשרי, חודש אב, חודשיים וחצי, פלוס יום שישי אחרי הצהריים, זה יוצא עוד חצי חודש. לא, 25, עוד חודש, 3.5, פלוס שבת, פלוס מוצאי שבת, פלוס חנוכה. פלוס פורים, פלוס יום עצמאות, פלוס כ"ח באייר, פלוס חתונה, פלוס... בסוף, ככה לא לומדים. לומדים בערך 60% מהזמן. יש חידוש. תלמיד שלמד ולא ראה סימן טוב בתלמודו, לא יראה. אם למד שלושה ימים, שלוש שנים. זה לא אומר שהוא מפסיק ללמוד, אומר, עובר ישיבה. רבי יוסי אומר 5 שנים, חידשתי חידוש, אין מחלוקת. 5 שנים ברוטו, 3 שנים נטו, ולא קשיא, וכן מאוד קשיא בנידון שלנו. ואפילו כתוב שילדים, הלכות תלמוד תורה לרמב״ם פרק ב', לומדים בשבת, אבל בשבת לא לומדים חדש, כי זה קשה, אנחנו חוזרים על הישן. הילדים בתלמוד תורה, יש להם 2 ימי חופש כל השנה. ערב יום הכיפורים וערב פסח. ערב יום הכיפורים שיוכלו לאכול, ערב פסח לסדר לנקות. ליל שבת, ערב יום שישי, ערב יום טוב, שעה שיספיקו להתרחץ ולהתלבש. זה ילדים, ולא מבטלים אפילו בניין בית המקדש. אז קל וחומר אנחנו. אז בין הזמנים זה צרה צרורה, וכבר צעקו על זה לא רק המהר"ל והשל"א, אלא גדולי הדור, ש... הרמים זה משהו אחר.
הם צריכים עברור, כי אחרת לא, זה, ימותו מרוב עמלה של תורה. אבל צריך ללמוד כל בין הזמנים, אפשר ללמוד בבית, אפשר ללמוד בבית המדרש ממול, אפשר ללמוד בזום, יש הרבה נתיבים איך ללמוד. אפשר ללמוד דברים שלא לומדים כל השנה בישיבה, לסיים כל התנ״ך עם רש"י ומצודות, לסיים כל השולחן ערוך עם משנה ברורה, וכן הלאה. לסיים ספר העיקרים וכולו. הזדמנות. מה שבישיבה זה לא מסתדר. אבל צריך ללמוד בשקידה. קושיה יקשה. כתוב, קושיה יקשו, שתלמידי חכמים שלומדים תורה, כרבי שמעון אוחי וחבריו, הם פטורים מתפילה, משל ברכות, וחייבים בקריאת שמע. וירושלמי אפילו פטורים בקריאת שמע. איך זה יכול להיות? הלימוד שלהם הוא תפילה. הלימוד שלהם הוא קריאת שמע. אבל כתוב, אבל אנחנו, שממילא מתבטלים, אז אין בעיה. אפשר גם להתבטל בשביל תפילה, בקריאת שמע. מקשה החפץ חיים בשמירת הלשון, הוא לא מבין. אם עיקר הדין יותר חשוב ללמוד תורה מלהתפלל, אז תלמד תורה. ומה שאתה מתבטל, זה לא בסדר, אבל זה לא סיבה להתבטל עוד פעם. תירוץ. שני סוגי לימוד תורה. יש לימוד תורה ברצף, יש לימוד תורה עם מלא חורים באמצע, קרעים קרעים. התורה שהיא ברצף, היא דוחה לימוד, תפילה, לפי ירושלמי אפילו קריאת שמע. אבל אנחנו, שלימוד התורה שלנו, הוא קרעים קרעים, כל הזמן מפסיקים. זה לא, זה לימוד תורה אחר. זה לא שרק בכמות הוא אחר, אלא זה איכות אחרת של לימוד עין שם, בספר שמירת הלשון. לכן, זה הזדמנות, ובמיוחד, שאדם לא נשאר אצלנו כל החיים בישיבה. יש הולכים לעבוד, יש הולכים לצבא, יש שמתחתנים, ועסוקים בכל מיני עניינים בבית, מצווה. חתום על הכתובה, צריך לפלס לעצמו נתיבים, לא לבטל תורה גם במצבים כאלה, אלא למצוא דרכים ללמוד, גם אם הוא חייב לעשות כל מיני דברים. קל וחומר, מי שלא חייב לעשות מיני דברים. צריך לנקות לפסח, טוב, נו, נקה לפסח, אבל צריך שקידת התורה. אפשר עם חברותה. אפשר עם חברותה בטלפון, בשביל מה יש טלפון? 4 שעות לומדים חברותה, ועוד 4 שעות, ועוד שעתיים, וכן הלאה וכן הלאה. עד כאן דרוש על שקידת התורה. ומעשה ברבי שמעון בר יוחאי, שהחברותה שלו התחתן, אז שבוע הוא לא למד. אחר כך שוב למדו, וכל החיים הוא לא הצליח להדביק את הפער הזה. כי רבי שמעון בר יוחאי, הוא למד רצוף, בלי חורים. ומעשה ברבי יוחנן ורבי ריש לקיש, שלא היה להם מה לאכול בישיבה. אמרו, נו, נבוא, נלך, נקיים. לא יהיה בך אביון ועצמנו. טוב, בדרך נשענו על איזה סלע. שמר ביוחנן שני מלאכים שאומרים, עוזבים את הישיבה בשביל להרוויח כסף, נפיל את הסלע. אמר רבי יוחנן לאילפה, שמעת משהו? לא.
אז זה נאמר לי. חזר לישיבה. כשמו כתוב בשיר השירים, אם ייתן איש כל הון ביתו בעד אהבה, בוז יבוזו לו, אהבה שרבי יוחנן אהב לימוד תורה. והוא חזר לישיבה. מה הוא אכל? אני לא יודע. הוא אכל קש. ומעשה ברב ראובן מרגליות, שכתב הרבה ספרים, כמו על מסכת סנהדרין ועוד ועוד ועוד, שבהקדמת אחד מהספרים הוא אומר, אני אילפה, ענב, כי היה לו, הייתה לו חנות ספרים. אבל לא לדאוג בחנות הספרים. הוא כל הזמן הפנוי למד את הספרים. אבל בתנותו, הוא אמר, מי אני? אני רק אילפה. יהיה רצון שכל אחד מאיתנו הוא יהיה אחד מאלף מהאילפה הזה. ויום אחד נסעתי לאלמנתו. היא אמרה, מה אתה רוצה? אמרתי, אני רוצה לקנות את הספרים של הרב מרגליות שחסרים לי. הנה, עד כמה זה עולה? לא. ללומדי תורה הוא עמד על כך שזה יהיה חינם, והיא לא נתנה לי לשלם. אז גם מי שעובד, הוא צריך לעבוד מה שצריך, אבל לא, אין צורך לקנות כל שנה אוטו חדש וכל יומיים גרביים חדשות. אבל מה עושים? יש חור בגרביים. לובשים שתי גרביים, שהחור לא באותו מקום. הבנת? נוסח אין בעיניך. טוב, הקיצור, ומה עושים אם יש חור בסוודר? לוקחים גרב, צבע של הסוודר, שמים מתחת הסוודר, ואז לא רואים שזה תיקון. הנה, לא, זה בסוודר השני. הנה, רואים? לא רואים. כי זה גרב צבע סוודר. אבל זה לוקח זמן לתפור. לא, זה בזמן שמבלבלים לי במוח עם שאלות. לא, לא פה, לא פה. מקומות אחרים. במיוחד אם זה בטלפון. עד רבה. אחרת אני נרדם בטלפון. ומאוד לא נעים. ואני אומר לו, אתה מוכן לחזור על השאלה? לפעמים אדם שואל אותי שאלה, אני נרדם. לא נעים. אז ככה, אני לא נרדם. אנשים ידוע, סורגות בשיעורים. לפעמים אני עושה ציציות בשיעורים, אבל נגמרו לי כל הציציות לעשות. מה אני אעשה? אז דבר. קיצור, עד כאן, על שקידת התורה, יש ספרים שלמים על שקידת התורה. ספר מעלות התורה לאחי הגרא, ספר עמלה של תורה, ששכחתי מי כתב, זה אסופה, ועוד הרבה. יש גם ספר אורות התורה, שקידה פנימית. איך לא ירצה אדם מישראל לא להכיר את כל תורת אומתו? ומעשה באדם ששאל את אמא שלי, איך זה ששני הבנים שלך לומדים תורה? לומדים, לומדים. זה בזכותך. היא אמרה לו, ינתה ביידיש. יש להם זיץ פלייש. זיץ, זה בשביל הספרדים. ובשביל אשכנזים, שלדאבוננו לא יודעים לושן הקודש, יידיש. וכן, זיץ, זיץ, זה לשבת. פלייש, זה בשר. צריך בשר ישיבה. זה הכל. זה הסוד. ב-48 דברים התורה נקנית, והראשון, לימוד. אפילו לא צריך קרית. יש כבר קרית מובנית. ככה הקדוש ברוך הוא סידר. למה הקדוש ברוך הוא סידר קרית מובנית? כדי שיהיה זיץ פלייש, יוכלו לשבת וללמוד. זה הסוד. כדי להתגדל בתורה. יש פה עוד שאלה.
האם מותר להשתמש בלית ברירה בספירה הנוצרית? האם זה לא איסור דאורייתא, החודש הזה לכם, ראש חודשים? אסור להשתמש, כי זה סרח עבודה זרה. זה לא עבודה זרה, אני לא עובד עבודה זרה. אבל זה קשור לעבודה זרה. כמו שאני לא יכול לומר משהו, ניפגש על יד כנסיית סנטה קמלה פטה, כי אני, זה אני לא עובד עבודה זרה. אבל אני מזכיר. לכן זה סרח עבודה זרה. אז ודאי אסור. אבל לפעמים אין ברירה. לא יודע. מסמכים רשמיים, אין ברירה. אז, א', צריך לכתוב לא ראשון לשלישי, לא, ראשון לשלישי, לא יודע מה, אלא ראשון מרס. כי אם אני אומר שלישי, זה שלישי לספירה הנוצרית. אם אני אומר אפריל, מרס, מאי, זה שם של חודש. שעל פי רוב אחרי השמות האלה הם אפילו לא נוצרים, אני כבר לא זוכר מה הם. ינואר זה האל היווני ינוס. מה? רומאים, רומאים. נו, אמרתי, אלים יוונים. נכון. על כל פנים זה לא איסור דאורייתא ולא איסור דרבנן, כי כידוע, שמות החודשים עלו מבבל, ונשים מבטקות את תמוז. תמוז זה אליל. למה שמות החודשים עלו מבבל? אגב, בתורה אין שמות לכל החודשים. יש חודש האביב, יש חודש בול, יש חודש זיו, יש ירח האיתנים. למה לקחתם את השמות האלה? אומר הרמב"ן שם, על הפסוק הזה, כי כדי לזכור את הגאולה הגדולה מבבל. אז כל פעם שאתה מזכיר את השמות האלה, שהם בבלים, אתה נזכר בגאולה מבבל. אז אולי בימינו כדי לזכור. עזוב, לא, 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 לא. שום דבר. ולכן, אם אין ברירה, אין. מה נעשה? פעם כתבתי מכתב על איזה משרד. קיבלתי תשובה. בתשובה למכתבך, מי, ברוך השם, כ"ג אדר, היא לא מבינה כלום בפקידה. כתוב ברוך השם, אז אין ברוך השם. חשבה שזה חלק מהתאריך. טוב, אם אין ברירה, אז לשים את שני התאריכים, אבל על פי רוב, יש ברירה, יש להם לוח, שישברו את הראש. לא יקרה כלום. האם יש טעם לדון עם מי שבכל מקרה לא ישתכנע? כשם שמצווה לומר דבר נשמע, כך מצווה שלא לומר דבר שלא נשמע. ממילא הוא לא שומע. אז עכשיו הוא שוגג, עכשיו הוא יהיה מזיד. אם הוא לא שומע, הוא לא שומע. בשביל לדבר. אפשר לומר לו, עברי, תאריך עברי, עברי, דבר עברי, ישיר באנגלית. Hebrew man, speak Hebrew. מעניין, ישיר באנגלית, לומר, דבר עברי. צריך לדבר עברי, צריך הרי עברי, גאווה לאומית. צריך לדבר כל אחד בשפה שהוא מבין בעזרת השם. שאלות מעניינות. מה האיזון בין אין אדם לומד תורה אל מקום שיבו חפץ לבין זה שצריך להתמיד בסדרי הלימוד הקבועים גם כשקשה? שיסדר שסדרי לימוד הקבועים הקשים ליבם יהיה חפץ. למה שהלב לא יהיה חפץ בדבר קשה? אולי אדרבה,
יש אנשים מטפסים על האברסט. זה מאוד קשה. תראה, בכל תפס האברסט, בוא אליי הביתה, תעלה במדרגות. לא, זה קל מדי. אתגר, זה קשה. כמו מילתא דבדיחותא לאדר. אגב, מי שנכנס לאדר מרבים בשמחה, וניסן עוד יותר שמחה. כי הגאולה של ניסן יותר גדולה מהגאולה של אדר. חידה, זה אדום, תלוי לעץ, ושר התקווה. אתם לא יודעים. סרדין. אבל סרדין זה לא אדום. אין חוק במדינה האוסר לצבוע סרדין באדום. אבל זה לא תלוי על עץ. אין חוק במדינה שאוסר לתלות סרדין על עץ. אבל התקווה זה לא שר. אחרת היה קל מדי. לנחש. אז יש אנשים אוהבים שזה קשה. אז מה אם זה קשה? צריך להרגיל את עצמו לאהוב את הקשה. זה הכל. לאט לאט. אתגר. אלא מה? האדם המודרני הוא מפונק. הוא מפונק, הוא עצלן, הוא בטלן. מחלה נוראה, דיברנו על זה הרבה פעמים. רמת הלימודים יורדת כל שנה, וכן הלאה וכן הלאה. רמת הבחינות, ואדם הוא כבר לא עושה, הוא מחפש בצ'אט. איך זה נקרא? מה? צ'אט? צ'אט GPT. האם אתה יכול להסביר לי מה זה חמץ, והאם מותר לוחץ, יודע את הכל. האם אתה מכיר את הרב בן יעקב? כן, הוא גר ברחוב הזה, הוא גר בזה, הוא רם בזה. הוא עושה לך, הוא עושה לך עבודה 20 עמודים. עוד יותר עצמני. צ'אט GPT. הוא לא יודע לפסוק הלכה. הוא לא יודע לפסוק הלכה. אז בכל זאת אני שווה. הוא לא יודע למצוא הלכות? מה? מה שקיים. הלכות חדשות הוא לא יודע. הלוואי נדע כל ההלכות הישנות. אם כן, יש ליבו חפץ, אדם יכול להתרגל לאט שליבו יהיה חפץ. יש הרבה מצוות של רגש. ואבטל לך כמוך, אני שונא אותו. תחשוב מחשבות שלא תשנא. אני לא תחמוד, אבל אני חומד. תחשוב מחשבות שלא תחמוד. שמחת בחגך, אני לא שמח. תחשוב מחשבות ששמח. אני כבר לא מאוהב באשתי. תחשוב מחשבות שתהיה מאוהב. ומעשה ברב יוסף סולובייצ'יק, שמלבד החדר הוא קיים. והוא ישב בראש השולחן, באברך, אמר לו, אני כבר לא מאוהב באשתי. אז הוא ענה לו, זה לא טיעון. זה בריסק. אין טיעון כזה. אין לזה חלוט, חלייס, שהוא לא הביא את זה. מה זה לא הביא את אשתך? אז מה? זה, תדאג שתהיה אוהב. לא, לא, לא מתרגש מהשאלות האלה. לכן, דברים. שיש כשל רגשי, אדם צריך להביא את עצמו בכוח המחשבה לעורר את הרגש. אז יהיה אפשר ביום אחד, אנחנו מסכימים, לא ללחוץ, בסדר, אבל לאט לאט להביא את עצמו לאהוב את אותם הסדרים שיש בישיבות, שנקבעו כבר מדורי דורות. עד כאן היום. בין הזמנים, לא, זמנים, אין בין הזמנים, יש רק זמנים.